שלום לכם. בפעם הקודמת ניסיתי להבין איך נראית הפונקציה היוצרת של בעיית החלוקות, והגעתי לכך שאפשר להציג אותה בתור 1 חלקי מכפלה מסוימת. הפעם ננסה להבין את המבנה של אותה מכפלה מסוימת. יש לנו כאן קושי אינטואיטיבי כלשהו, מכיוון שהמכפלה אינסופית. איך מכפלה אינסופית של פולינומים היא משהו הגיוני? אז בשביל האינטואיציה, בואו נתבונן על המכפלה של 3 האיברים הראשונים במכפלה האינסופית. אם נפתח את הסוגריים, נקבל סכום של 8 איברים, כשכל איבר מתקבל על ידי בחירה של איבר אחד בדיוק מכל אחד משלושת זוגות הסוגריים, וכפל 3 האיברים שבחרנו כך. זה לא חדש, זה מה שעשינו עוד בבינום של ניוטון בשעתו. למשל, אם נבחר את האחד מכל 3 זוגות הסוגריים, נקבל את האיבר 1. אם נבחר את המינוס x מהסוגריים הראשונים, ואת אחד משני הבאים, נקבל את האיבר מינוס x, וכן הלאה. מקרה מעניין אחד לדוגמה, הוא x בשלישית. אותו אפשר לקבל בשתי דרכים, או לבחור את מינוס x ואת מינוס x בריבוע ואת 1, ונוסיף לסכום את x בשלישית, או לבחור את 1 ומינוס x בשלישית, ונוסיף לסכום את מינוס x בשלישית. מה שקרה הוא ששני האיברים שהוספנו מקזזים זה את זה, כך שבסכום הסופי בכלל לא יופיע x בשלישית. עכשיו, נניח שהיינו מוסיפים למכפלה את 1 פחות x ברביעית. האם זה היה יכול להוסיף עוד איבר עם x בשלישית? לא. מכיוון שאם בוחרים את ה-x ברביעית מהסוגריים הללו, מקבלים איבר שהחזקה שלו כבר גדולה יותר מאשר x בשלישית. כלומר, אם אני רוצה לדעת מה יהיה המקדם של x בשלישית בסכום הסופי, מספיק לי להסתכל רק על מספר סופי של זוגות סוגריים. ובאופן כללי המכפלה האינסופית הזו תהיה שווה טור אינסופי של חזקות של x, והשאלה היא רק מה יהיו המקדמים של החזקות. אם נסתכל על x בחזקת n, האיבר הזה יכול להתקבל רק מפתיחת סוגריים שיש בהן חזקות של x מ-1 עד n. כשאני פותח את הסוגריים אני אקבל x בחזקת n עבור כל דרך להציג את n בתור סכום של המספרים מ-1 עד n, כאשר משתמשים בכל מספר לכל היותר פעם אחת. כל מספר שבו אני משתמש בצורה הזו, מתאים לסוגר שבו אני בוחר את מינוס x בחזקת המספר במקום את 1. עכשיו, אם כפלתי מספר זוגי של מינוס כפול חזקה של x, אז המינוסים מבטלים זה את זה, ואני אקבל x בחזקת n. אבל אם כפלתי מספר אי זוגי של איברים כאלו, אני אקבל מינוס x בחזקת n. לכן אני יכול לתאר בצורה נחמדה את המקדם an של x בחזקת n בתוצאה. עבור n, אני הולך להגדיר שני מספרים שאני קורא להם p even ו-p odd שלהם. כך ש-p even של n הוא מספר החלוקות של n למספר זוגי של איברים שונים, דגש גם על זוגי וגם על שונים. את p odd אני מגדיר באופן דומה. מספר החלוקות של n למספר אי זוגי של איברים שונים. עכשיו אפשר לומר בדיוק מה יהיה המקדם an. הוא יהיה שווה בדיוק ל-p even פחות p odd, כי לכל חלוקה למספר זוגי של איברים שונים, אנחנו מקבלים את x בחזקת n בסכום, ולכל חלוקה למספר אי זוגי של איברים שונים, אנחנו מקבלים את מינוס x בחזקת n בסכום. וכאן בעצם אנחנו נפרדים לשלום מפונקציות יוצרות, וחוזרים אל הקרקע הבטוחה של הקומבינטוריקה הבסיסית. כי עכשיו יש לנו שאלה קומבינטורית בסיסית. לכל n, מה היחס בין p even של n ובין p odd של n? התשובה לזה פשוטה באופן מפתיע. או ששני המספרים הללו שווים זה לזה, מה שקורה ברוב המקרים, או שההפרש ביניהם הוא בדיוק 1, וזה קורה רק עבור ערכים מאוד מסוימים של n, שנקראים מספרים מחומשים. מה זה בדיוק מספר מחומש אני אסביר בפעם הבאה, אבל זה פשוט מספר מהצורה k כפול 3k פחות 1 חלקי 2,
עבור K שלם שונה מ-0 כלשהו. והמשפט אומר שאם n הוא מהצורה הזו, כאשר K הוא זוגי, אז ההפרש פי איבן פחות פי עוד הוא 1. ואם K אי זוגי, אז ההפרש הוא מינוס 1. ואם n הוא לא מהצורה הזו בכלל, אז ההפרש יוצא כאמור 0. זה המשפט שנרצה להוכיח עכשיו, ויסיים את הוכחת הנוסחה הרקורסיבית עבור בעיית החלוקות. להתראות בינתיים.